الو، تسكيني رجع. انا كنت في حاجه في الواتساب يدموني زي يا مالي كان عارفه ما تريرو طبي لو خا لو خا نسيم يشلخالي يا ابني كتبت دانو بكبيش خان يشلخالي مناصي يخاف لخبيط الصياد يا بسرعه تسلخي لها بهودعه انت مدبرات شش المشطره شلخوا لها مكتوب لينك تفتح את זה كده عشان اראה ايفه هي نمצאت טוב שוכפל לנו אירוע של הטרדה מינית, כרגע במחלף הראל נכנסים לירושלים. חברה שלה עלתה למונית, הנהג מטריד אותה. ים, ואיפה המונית? בדרך לירושלים? חיובי, בדרך לכניסה לירושלים ממחלף הראל. המונית כרגע נמצאת בצומת רמות, והיא אמרה לנהג מונית להוריד אותה בהר חוצבים. קיבלת רק, תנסו לעטור אותה גם. תעבירו לי מיקום, אני בהר חוצבים. גם לטובת מה ביקשת את התנאיות שלי? אני אשלח לך מיקומים בטלפון, זה המיקומים שמודיעה שלוחת לחברה שלה, קיבלת? יאללה, תרתיני רגע, יש מצב, הנה אני עם המונית, מה המיקום האחרון? גולדה מאיר, קיבלת? יאללה, עמוד 402. עבור. יאללה, אנחנו כרגע איתנו את המונית, אנחנו עם המונית שלו. קיבלתי.